היי, זאת ניצן. פעם אני רוצה לחלוק איתכם אלבום נוסף שהולך להיות בסדנה אצל דפי ממסטיקים. כרגע יש תאריך לסדנה ב-31 לאוקטובר. כל הפרטים אפשר למצוא, אני אשים לינק למטה. כל הפרטים, וגם באתר של מסטיקים, בדף של הסדנאות. אז זה האלבום. בסדנה אנחנו, כל אחת תקבל קיט דפים של פרימה, קיט חדש שנקרא אנה מרי, יש בו 48 דפים. אני קצת אדפדף ממה שנשאר לי ממנו, השאריות שנשארו לי, ונשארו לי גם בנוסף, זה דפים שהם חד צדדיים, 15x15, נשארו לי גם משהו כמו 22 דפים מלאים, ועם כל השאריות שנשארו, לדעתי מי שתשתמש בדפים בחוכמה, תוכל להוציא אפילו שני אלבומים מהקיט הזה. אלבום שנעשה בסדנה ועוד אחד בבית. דפים פרחוניים יפים. זהו, תוכלו לראות גם את הדפים תכף באלבום שאני אראה. האלבום הוא לא אלבום גדול, עשיתי אותו, הצבתי אותו בכוונה יחסית קטן כדי שנוכל להתחיל ולסיים אותו בסדנה. המידות שלו הם 6.5 אינץ' על 4.5, 4.75, אם אני לא טועה. והכותרת שנתתי לו סתם שיהיה ככה, שיהיה לו טייטל. בואו נתחיל לדפדף. האלבום בנוי, יש שלושה סוגים שונים של דפים. דף אחד נפתח כלפי מטה עם מגנט. אז הוא נפתח, הוא נסגר עם מגנט. הצד האחורי שלו חלק. לכל הדפים למעלה יש כיס לתגית. הכל נכנס פה בפריים, תגית. שמתי דפים מדוגמים רק בצד אחד, צד שני אפשר לשים תמונה, אפשר לשים תמונה על הדפים מדוגמים, איך שרוצים. סגנון שני של דף זה דף עם כיס, שיש בו גם תגית. וכמובן, כמו שאמרתי, בכל הדפים יש את התגית העליונה, אני אציא אותה ככה בחטף שתוכלו לראות רק את הדפים. סגנון שלישי של דף זה דף שגם נסגר עם מגנט, אבל נפתח כלפי מטה, אל מעלה, סליחה. ותגית מלמעלה. פה הפכתי את הסדר של הדפים, זאת אומרת שהחלק עם הכיס הוא מאחורה, אז יש פה שני דפים שהם חלקים. שמתי פה קליפס כזה בצורת כוכב, בנות בסדנה יקבלו גם את זה. בעיקרון כל מה שרואים פה באלבום יהיה בקיט של הסדנה. כולל הפרחים בכריכה, לא כולל את האותיות. הדף הזה שהוא פעם דף של כיס. ופה יש דף שנפתח כלפי מטה, נסגר עם מגנט, עוד כיס. אני חושבת שדילגתי פה על התגיות למעלה, נשלוף אותם בזרזות. דף הזה עם השמלות, מהמם בעיניי. פה תגית הזאת. השתמשתי פה בשאריות דפים ושילבתי שני דפים ביחד על התגית, גם כדי לנצל שאריות וגם כדי באמת לחסוך בדפים, כדי שאפשר יהיה להספיק לצליח להכין שני אלבומים. זהו, בסוף של האלבום יש פה כיס שבניתי, וגם אנחנו נלמד בסדנה איך להכין, שמתי פה כמה שאריות כתגיות. וככה האלבום נראה מאחורה. האלבום הוא יחסית קטן, אם אפשר להשוות לאלבום של הסדנה הקודמת, בגודל הם פחות או יותר אותו גודל, אבל השדרה שלו קצת יותר דקה.
שאלו אותי איפה אפשר לעשות, מתי, איפה אפשר ללמוד איך להכין את האלבום הזה. אנחנו נקבע תאריך נוסף לסדנה לאלבום הזה. שוב, אפשר לתזכן באתר של מסטיקים. ככה ידפדף למי שלא ראת. אני אשים גם קישור לסרטון שבו רואים את הסרטון, את האלבום הזה במלואו. אז כמו שאמרתי, נתעדכן באתר של מסטיקים, סביר להניח שהסדנה הבאה של האלבום הזה תהיה עם דפים אחרים, כך שהאלבום יראה אחרת, אבל אותו מבנה של האלבום. זהו, נשמח לראות אתכם בסדנה. מקווה שאהבתם את האלבום. תודה, להתראות.